מה מבשלים? מבשלים קרובית, מנה ראשונה. צריך להתחיל, נכון? אז מתכון מאוד מאוד פשוט, לא עם הרבה עבודה. אנחנו נתחיל מקרובית, שהיא פשוט טיפה מבושלת. שמנו אותה בתוך מים רותחים, 5 דקות, רק ריקחנו אותה, ועכשיו את פשוט תכניסי אותה לתנור, אני אביא לך תבנית, נהיה רפייה. במים רותחים, בלי מלח, בלי כלום? כן, לא צריך מלח ולא צריך שום דבר. אוקיי. יש לך פה נהיה רפייה כדי שלא תצטרכי לעשות כלים. מודה לך. ובכל זאת עובדת קשה. טיפונת, נגהור מעל ה... שמן זית? שמן זית. את רוצה למרוח אותו עם זה? זה רק בגלל ש... לשים בשפע. בשפע? מתאים לנו מאוד בשפע. מה? אבל זה שמן, איך את מסתדרת עם כל כך הרבה שמן? זה בדיוק העניין, זה בדיוק העניין. כולם יודעים שבקולסטרול, שיש בעיית קולסטרול, צריך לא לאכול שומן, ומתחילים להוריד את זה מהבשר ומהביצים ומהדגים. יש שמנים שהתוספת שלהם דווקא מועילה להפחתת הקולסטרול, ושמן זית הוא באמת הכוכב. אז אפשר לצרוך. צריך, צריך, צריך. בשפע יחסי, כן. אבל צריך, וזה חלק מה, בעצם ההמלצות לבישול שמפחית באופן אקטיבי אפילו את הקולסטרול. יפה, ביי ביי מברשת. אוי, זה היה זהו. ממש עונג. קצת מלח גס מלמעלה, ולתנור למשהו כמו 5 דקות בחום גבוה בשביל לקבל צבע. 5 דקות זה הכל? כן. שמתי את זה לחום מקסימלי. מעולה. אוקיי. ככה היה צריך. עכשיו את יכולה להתחיל איזה. יש לנו טחינה גולמית שמה. לימור, תשתפי פעולה. מכל הלב. ממש, מכל הכיוונים. יש לנו פה חמוציות שהשרנו אותן במים חמים. למה? משתי סיבות. אחת, כי רצינו קצת לפתוח את הטעם שלהם לתוך המים, ושנית, כי אנחנו משתמשים במים. אוקיי. ואנחנו רוצים שזה גם ייתן קצת גוון כזה יותר חומי, וגם שזה המים יהיו קצת יותר מתוקים. אז את זה אפשר להכניס פנימה. זה דווקא עכשיו היה זמן למטרפה מעולה, לימור. מעולה. יש אחת מצוינת. אוי, כבוד. יפה. קצת שום, קצת מיץ לימון. שום אני רואה קצוץ. כן. אפשר גם קטוש. אפשר... אנחנו לא אוהבים כל כך קטוש. קטוש זה בניגוד לאישיותו של השום. אוקיי. שאנחנו קטש. לא, לא, שום לא. קטוש זה... שום קטוש זה חתוך, אנחנו מנסות ומנסות. אני נורא רוצה, אבל זה לא הולך. קצת, לא הרבה המון. שלא יצא... מולי. ו... הפלפל? ירבו, ותכף נחליט אם צריך. לא ברור שצריך. תחינה מאוד בריאה לאנשים שסובלים משומנים בדם, נכון? תודה. אנחנו בעצם רוצים להגדיל בתפריט את אותם שומנים שקוראים להם בשפה הנורא מורכבת, שומן בלתי רבוי. הם כאלה שבעצם יוצרים מצב שבמקום שהקולסטרול ייווצר וישקע בכלי הדם, הוא פשוט יותר נוצר פחות, והוא גם מתפנה יותר מהר. וכתוצאה מזה אנחנו נכניס לתפריט שמן זית כמרכיב של שמן מומלץ, אבל גם שמנים אחרים כמו טחינה, שבעצם תחיל איזה שומן, אנחנו מתייחסים לזה כתור ממרח, אבל זה בהחלט כזה. אתם מלקקות. אוי, שטעים. חמוץ מתוק. נהדר. אתה איתום? אני מחכה למנה האחרונה. יפה. ואנחנו בעצם רוצים לשלב את זה בתפריט הזה, אנחנו יכולים למרוח את זה על הלחם, אבל אפשר גם כמו שבצורה היצירתית הזאת, ליצור איזשהו רוטב, שיש אנשים שבעבר היו עושים אותו אולי על בסיס של בשמל או של מיונית, ופה אנחנו מקבלים בעצם וריאציה שהיא גם בריאה והיא גם מיוחדת, ואני מעריכה שהיא מאוד טעימה. מאוד. קרוביתנו מוכנה. מוציאים אותם מהתנור. כן. טיפה זהובה. כן, באמת יש את כל המתכונים האלה של הכרובית עם המיונז והחרדל והפירורי לחם. זה בדיוק העניין. הבניין הוא למצוא את התחליפים שאנחנו יודעים שהם פחות רצויים, להמיר אותם בתחליפים בריאים, ואז אתה גם מרוויח בעצם איזושהי מנה שהיא מאוד יפה, אבל מצד שני, זה נקרא להבריא את המתכון. להבריא את המתכון. בנדיבות רבה את כל מה שיש פה. ממש. על הכרובית. תגידי, כשבאים אליי אורחים, אני אוהבת להכין את הכל מראש. זה... את התחינה אפשר לשפוך מראש? את מעדיפה שנייה לפני הגשה? לא, לא, זה ממש לפני הגשה. את... אמרת בנדיבות. את הכל, את הכל. אחר כך כשירצו ללקק ולא יהיה, את תצטרכי לעמוד ולהסביר את זה. יפה. מעולה. ועכשיו מגיע החלק החביב עליי מכל. שהוא? שהוא החרטוץ'. איזה יפה זה. את מגישה את זה ככה לשולחן שלם? כן, שלם, ואז אפשר ככה לבצוע אותה כמו פרח ולאכול עם הידיים. שזה תמיד יותר טעים. רוצה? בהחלט.
לא אמרנו משהו עם הידיים, כאילו לא היה איזה קטע כזה. האמת שכשאת צודקת, את צודקת, פעם באה. טעים. מאוד טעים. מתכון הבא? כן, יאללה. מנה עיקרית? מאוד טעים, יאללה. חייבים.